אוקיי, חבר'ה, יש לנו את הקערה מצוירת, ועכשיו אני אסביר איך זה נעשה. אז אנחנו מתחילים עם מחוגה, שמים באמצע, ומודדים את נקודת הקצה שמתאימה לשני הצדדים, ומסמנים, אחר כך מסמנים סימון שני, עובי דופן. וככה יש לי פה שני סימנים. אני לוקח מפה מרחק מסוים, שם סימן פה ושם סימן פה, שזה יהיה שווה שני מסמרים פשוטים. חוט, יש לי חוט שהוא עם קשר מתכוונן, אז זה לא בהכרח חובה. החוט נכנס ככה, ואני מוציא את היפרון מהמחוגה, כי עכשיו אנחנו עושים אליפסה. אני מותח את החוט עם היפרון, נעשה פה שתראו שאני לא אסתיר, מותח את החוט עד הקצה. אתם רואים, הוא מתקצר עד שהיפרון מגיע לנקודה שסימנתי, ואז אני אוחז. זה אומר שאני יכול לבצע תוך כדי מתיחה את האליפסה. צד שני, אני מסובב את זה כדי לא לשחרר את המידה. אוקיי, הייתה לנו פה מידה. ויכול להמשיך את האליפסה שני הצדדים. אחרי זה אני מקטין את זה טיפה ולוקח את זה לעובי הדופן הרצוי ועושה את אותו הדבר. וככה אני מקבל פעמיים את האליפסה שציירתי פה. אחרי זה הגדלתי עוד יותר בשביל לתת לי בעצם למקסימום שאני יכול עם החבל הזה, בשביל לתת לי את הדופן של הידית. הנה, זה המקסימום, שמתי, ופשוט עם היפרון, זה צריך להיות בתוך הגבולות של שני המסמרים, פשוט עם היפרון יצרתי, הופ, וזה נותן לנו קשת שהיא, יש לה איזשהו רדיוס יותר גדול, אבל יש לה קשר אסתטי לאליפסה הפנימית. ואחרי זה, כדי שנראה את הכל יותר נוח לקראת הגילוף, אז עשיתי, צבעתי בעצם באדום את האזור שבו אני לא רוצה לגעת. אני עכשיו הולך לרוקן את הפנים של הקערה. אז יש לי פה קווים חוצים, יש לי פה את האליפסה, כרגע גם עובי דופן הוא בצבע אדום, אוקיי, כדי שאני לא אגרזן אותו ולא אגע בו. אני אעשה תהליך דומה גם פה במרכז, אוקיי, שזה יהיה בעצם אזור שאני לא רוצה לגעת בו. זה בעצם, על זה תשב הקערה.